Heil hoyrei solonu loy mar shloish esrei uzchor lonu ayoyim b'ni shlomo moish esrei k'moy shadat l'yonav mikedem k'moy shekosuv v'yered Hashem b'yonav esyatzei v'moy shovobom v'yikero b'shem Hashem ויהבוי לשם על פונו ויקרא השם השם כרחום וכבונון אוי אלך הפיים רב חסד וימס נויצה חסד לו על אופים נויצה יובוים ופשע ויחתו ונוקי סלחת עליו עינינו, לוחת עשינו וחלטונו, סלח לנו וניקחותונו, מחלנו למלכנו כבישונו. כי אתו השם טוב וסלו, ורב חסד לכל כהנך. סלח לנו לעבינו מזה, כי גודל חסדך, וכאשר נסוס על יום הזה ממצרים ידנו ושם נאמר ויאמר השם סולחתי כדבריך